למה הוא עושה? כי הוא, כי הריגוש שהוא חווה, הריגוש שהוא חווה מזה שהוא עושה את מה שאסור, זה גדול מהשקט הנפשי שלו. הוא אומר, מה שווה לי שקט נפשי בבית? אין לי טעם בחיים, אני רוצה להרגיש שאני עושה דווקא את מה שאני עושה. כן, זה סיטואציה דווקא שאתה נהנה לעשות את הדיאטה מהתהליך. נכון, תעצור, אני אסביר לך למה. נכון. תסתכלו. הוא אומר, אבל לפעמים בן אדם נהנה לעשות דיאטה. זה בדיוק כמו אותו סיבה שאתה נהנה לאכול. למה אתה נהנה לאכול כל כך? כי הוא אומר, אסור. זאת אומרת, אני דווקא אוכל. ולמה אתה נהנה לעשות דיאטה? כי לפעמים אתה כבר מרגיש שאתה כל כך אובססיבי לאוכל, שאתה מרגיש כאילו אתה חייב לאכול. עכשיו, כשאתה לא אוכל, אתה מרגיש חופש. בדיוק היפוך, כאילו אם היית חושב שאתה חייב, שאסור לך לאכול, היית בחוויה אסור לי לאכול, היית אומר כל מה שאני רוצה זה לאכול. ואם אתה כבר מרגיש שזה משתלט עליך לאכול, אתה אומר עכשיו בשביל הפרינציפ אני לא אוכל. גם אם אני רוצה להרגיש חופשי, לא משנה. אתה רוצה למלחמה הזאת, אתה רוצה למלחמה, אתה משחרר את זה כאילו. לא, אבל בוא נחדד עוד פעם. אם אתה חווה שאסור לך לאכול, כל מה שאתה רוצה זה לאכול. אבל אם אתה חווה שאתה מוכרח לאכול, אז כל מה שאתה רוצה זה לא לאכול. נגיד מישהו רזה שמחריכים אותו לאכול, אז הוא בפעולה הפוכה, נכנס עם הראש או... לא, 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 לא קשור לרזה, לא קשור לרזה. לא, נגיד שמישהו חייב לאכול עכשיו, אומרים לו, אתה חייב להשמין כי אתה תהיה חולה. מישהו בעניין סיעות. אז הוא אומר, אתה חייב לאכול כל יום להשמין 200 גרם, אז הוא נכנס לאנטי. נכון. אבל אני רוצה לראות, יש אנשים שכשהם מצליחים לעשות דיאטה, הם חווים חוויה רוחנית. למה? כי הם מרגישים שהם כאילו יצאו לחופשי. קודם הייתי משועבד, לא, זה אותו דבר כפוך, קודם הייתי משועבד להרגלים שלי, ועכשיו אני שברתי אותם. אבל מאותו סימן גם נכנסים אחר כך חזרה. כי ברגע שנגמר לו הריגוש מזה שהוא שבר את המחויבות שלו לאכול, נגמר לו הריגוש, אומר, טוב, מה זה משנה אם אני אוכל או לא אוכל? ואז הוא עוד פעם מתחיל לאכול, ואז הוא עוד פעם מרגיש שהוא חייב לאכול, ואז הוא רוצה לשבור את זה לא לאכול. ואז הוא אומר לו, אסור לאכול, הוא אומר, אני משועבד, אז אני כן אוכל. אבל איפה פה? איפה פה? רגע, רגע, חברים, אנחנו באיזה... אני חמור, איפה פה לאכול טבעי? לא לאכול בגלל שזה טעים, בגלל אני חושב. בוא נדבר על זה. אני שם לדוגמה, שהציתי ויפאסנה. אז כאילו, אחר כך מקימה לתוכל תפוח, ועוד איזה משהו. טוב, זה בגלל זה. זה בגלל שאתה לא צריך אנרגיה. לא, אבל אחר כך גם, כשחזרתי הביתה, גם חודש אחד. לא היה בלי אלכוהול, לא היה בלי הרבה דברים. טוב, בוא נדבר על זה, בוא נדבר. כי היית יותר רגוע מבחינה נפשית, זה הסיבה. כן, אבל אחר כך, בשר לא אכלתי, וגם אלכוהול לא. מי אמר שזה טוב שלא? לא, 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 שנייה, לא בגלל שלא רציתי. לא, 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 תעצור, תעצור, תתן. בוא נדבר על הנושא של לאכול תזונה בריאה. עכשיו בוא נחשוב מה... לאכול שם מופצר. בסדר, בסדר, הבנו, הבנו, הבנו. עכשיו, לאכול תזונה בריאה, יש פה בעיה אחרת. בוא נסביר את הבעיה. העניין הוא שבן אדם חייב לאכול. חייב לאכול, לא תאכל תמות. מאוד פשוט. סנקציה. עכשיו, אם אתה רוצה לחיות, הנה הוא אמר לא חייב. אוקיי. אם אתה לא רוצה לחיות, אתה לא חייב לאכול, אתה רוצה לחיות, אתה חייב לאכול. זה החוקים. עכשיו, העניין הוא שבן אדם במשך היום מתעסק הרבה עם העניין של האוכל. הוא גם אוכל, אבל הוא גם עובד כדי לאכול. בסופו של דבר, אתה עובד כדי לאכול. עכשיו, בעיקר כדי לאכול. עכשיו, העניין הוא שאם בן אדם יאכל רק משהו, רק בריא, רק משהו צריך, רק לפי הספר, אז אין לו ריגוש מהאכילה. כי זה לא טוב. ולא רע, אני אוכל כדי חייב, כי רואה בזה שום אין שום משמעות להכינה, זה כמו כמו המכנית, בי... אבל זה כאילו, אבל זה כל החברה שאתה עושה כמו אוטו. אם אתה יכול להגיע מפה לפה, אז לא משנה אם זה מרצץ או סוסיתה. נכון, אתה רוצה, זה לא נכון, זה קצת משנה, זה לא משנה. לא, עכשיו תהיה אוקיי. אוקיי. זאת אומרת, מה שאני מנסה לומר, לוקחים דבר שהוא הכי בסיסי, ועושים אותו לאופנות, לכל מיני דברים, בוגדים, דוגמנות. רק תזכרו שלא משנה מה, אני צריך בסוף להסביר לכם איך כן לעשות דיאטה. בסדר? זה חשוב, זה עובד. אנחנו מסבירים למה אי אפשר, למה כן אפשר, וזה קצת מה כן לעשות. עכשיו, העניין הוא עוד דבר. הבן אדם נמצא באינטראקציה עם האוכל, ואז הוא אומר, אם אני כבר, יש פה עוד שיקול, הוא אומר, אם אני כבר באינטראקציה עם האוכל, אני אנסה להשיג ממנו עוד תועלת נוספת, כדרך אגב. לדוגמה, בן אדם נגיד שנפרד מזוגיות,
בוא נגיד בנם שחסר לו כסף לדוגמה, איזה חוויה חסרה לו? חוויה של מילוי, חוויה של חיבור. עכשיו, שהוא אוכל, הוא כאילו חווה שהוא מתמלא. כי האוכל נותן לך תחושה שאתה שבע. עכשיו, אם אתה מפנטה, עכשיו אם נגיד, אתה מרגיש ריקנות בחיים, אז האוכל מביא אותך לחוויה של, וואלה, לא רוצה יותר. עכשיו, מה שבן אדם מפנטז בחיים באופן כללי, זה להגיע לחוויה של מיצוי. מפנטז להגיע, בן אדם אומר, הלוואי שום אחד, אני לא אגיד, לא רוצה יותר שום דבר. זאת אומרת, שאני אגיד, משלים, מתאים לי, אל תוסיף, אל תשאר לי שום דבר. כמו נגיד שאתה אוכל, אתה אוכל, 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 להוסיף עוד, אתה אומר, אל תוסיף לי עוד, לא יכול יותר. אני לא בטוח. בגלל זה אנשים מוכנים, אין להם בעיה עם אוכל, לא... לא, עזוב, אל תשכח. זה סיפור חכה. אתה מלא, אתה יכול לצער עזוב אחר, אני לא יודע. לא, אמרתי, בן אדם רוצה להגיע למצב שהוא לא ימצא שום רצון. הוא רוצה, אבל כשהוא, אני לא בטוח שהוא יהיה שם. אני אמרתי שהוא רוצה להגיע למצב שיהיה לו מלא כל הרצונות. זה שאלתך תמיד. יפה. ואת החוויה הזאת של הסיפוק, של השלמות, של המילוי, הוא חווה אותה בלבוש של האוכל. זאת אומרת, כשאתה אוכל ואתה חווה סביעה, אתה כאילו חווה סוג של מילוי רצון. של מילוי רצון בדיוק. אתה רוצה להגיע למצב שיתמלאו לך כל הצרכים, אתה, אבל אתה לא יכול, אין לך את כל מה שאתה רוצה. אתה אומר, טוב, לפחות באוכל אני אוכל עד שאני לא יכול לאכול אותה. כן. אז זאת אומרת, דרך האוכל הוא משיג חוויה אחרת בכלל. זה סוג של תאווה, אתה ממלא את התאווה שאתה מלא את האוכל, לא? יש איזה תאווה, זה ברור, השאלה למה זה תאווה? זה שזה תאווה זה ברור, השאלה למה זה תאווה? כי זה לא תאווה. סוכר לי, בואו שנייה, חסר לך משהו נגד הסוכר. לא, לא, זה הצרכים, זה הצרכים פיזיים. בשורה התחתונה, שאתה כאילו מפחד, שחסר לך משהו. מה זה סבל? סבל זה חוויה של רעב. ממה בן אדם סובל? מרעב, שחסר לו משהו. החוסר מילוי. לאו דווקא מזון, אתה מתכוון. כל דבר, סבל. בן אדם גלעד שליט בכלא, למה הוא רעב לחופש, והוא סבל מרורים מהכלא, אתה מבין? עכשיו, אם מביאים לו, נגיד, אם נגיד גלעד שליט, נגיד מביאים לו באוכל, בכלא, נגיד ארוחה מפוצצת, הוא אומר, טוב, לפחות אני לא סווה, כי לפחות אני לא מצליח לאכול את החופש, לפחות אני אהיה סווה מהאוכל. מתנחל ממש. בדיוק. עכשיו, מה שאני בעצם בא לומר, זה שהבן אדם בעיקרון, בברירת מחדל שלו, רוצה חופש, אבל הוא לא רוצה חופש עד הסוף. אבל בוא נחדד את זאת, הוא רוצה חופש, ולכן, אם אומרים לו, אסור לך לאכול, הוא יאכל כי הוא רוצה חופש. אם אומרים לו, עכשיו אתה... אם הוא אסור לאכול, הוא יאכל, אבל אם הוא מרגיש שהוא חייב לאכול, אז הוא ירצה חופש לא לאכול. זה בדיוק את ההיפוך. עכשיו... כן, כי יש פה איזה שני... איפה כל צד אתה דרך? מה יותר כבד לך? מה אתה יותר חובש? אתה חייב לאכול או שאתה לא חייב לאכול? אם אתה חובש, אומרים לך אסור... אם אתה אומר, הלחץ הכי גדול שלי בחיים, שאומרים לי אסור, אומרים לי מה לאכול ומה לא לאכול. זאת אומרת, טוב, מה שאני רוצה יותר מכל זה לפרק את זה, לשבור את חומה. מה אמרת? שזה מותר לי וזה אסור לי לאכול, עכשיו אני דווקא אוכל. לא אכפת לי מה, אני אוכל דווקא, לפרינציפ. ואם אומרים לך, ואם אתה מרגיש שזה כבר משתלט עליך אכילה, אתה אומר, מה זה, מה, אני לא שולט בעצמי, כאילו מה, אני רוצה חופש מהדבר הזה, לא מוכן, לא מוכן את האובססיה הזאת, אז אתה אומר, עכשיו אני דווקא לפרינציפ לא אוכל. זהו, מה? בדיוק זה הוא. אתה יודע, אתה יכול כבר מסביר את זה לזוגיוס, זה ברור. אתה לא יודע, אם אתה מוכן להשתלט, זה הכל אחת כ מה שאני אומר, אני אומר לפני שאני שמח. אותם, אותם. מה שאני אומר, אני אומר לפני שאני שמח, לא בטח. מה זאת אומרת? אני אגיד, עשבתי לי למשל שאני נכנס לסופר, אני... אם אני רואה, אני קונה הרבה יותר. למה? כי אתה לא רציונלי בעיקרון. כי אתה לא קונה בשביל לאכול, אתה לא קונה בשביל לאכול, אתה לא קונה בשביל לאכול, בדיוק, אתה קונה כדי לא להיות רעב. חווים יותר בפיסטור. אתה קונה בשביל לאכול, בדיוק, אתה קונה את זה. עכשיו, בואו נתקדם בסיפור. עכשיו השאלה היא שאלה... אני אומר שתוכל לפני שאתה אומר בסיפור. אבל זה דבר ידוע. זה הטיפים הידועים שלנו. עכשיו, בואו נדבר על מה עושים בפועל כדי להצליח לשמור על דיאטה. עכשיו, למה לשמור על דיאטה מלכתחילה? מה החיסרון בלעשות דיאטה? החיסרון הוא שאם אתה תאכל רק בריא, אז האכילה שלך תהיה משעממת. אין לך תאווה, אין לך תדבים, כאילו, אתה אוכל רק בריא. אם אתה אוכל רק בריא, רק מה שאתה צריך, אין לך הרבה טווח, אין לך הרבה ספק. אני מרגיש צמצום מאוד בקטע הזה. אני מרגיש מאוד מצומצם בזה. מה זאת אומרת מצומצם?
כאילו לאכול, אתם יודעים, יש לי מחשב של פחד בריא, פחד בריא, אני אסון, שמה לך? אתה פחד בריא, אתה זה, תעמוד, תהיה עץ וזה. נכון, זה בדיוק מה שאתה עושה. אבל אני לא אומר להגזים, אבל כמו שהיית עוד 100 קילו, היית... לא, כי אז הוא מרגיש, כי אז הוא מרגיש צמצום מזה שהוא סוחב עוד 100 קילו. הוא אומר, אני רוצה לצאת לחופשי מהמשקל. זה תמיד, לא משנה מה יתנו לך, זה בדיוק מה שהסברתי 1,000 פעם, יהיה לך מלא כסף, אתה תרגיש צמצום מזה שאין לך בעיות, אתה תגיד, לא רוצה את הכסף הזה, רוצה להתמודד. יהיה לך יותר מדי התמודדויות? לא. יהיה לך בעיה מזה שיש לך, יהיה לך בעיה מזה שאין לך את ההפך. אם אתה תהיה רק בריא, אם יש לך מזה שאתה חולה, אז תגיד,